מי שלא ראה את הפיר, הפיר פה. הפיר, אם ראיתם אותו מלמטה, אז זה היציאה שלו. אם אנחנו הרומאים, אז תכף בר כוכבא יגיח מפה ויקה בה. מה זה, יחידת חקר מערות לצבא? כוכבא. זה לא שאתה לי, כבודו. מאוד רחני. כבודו. כל הצבחי צדיקים, זה לא שאתה לי, זה עם יד הדרך. אבא! יו! זה יציאה. נכון. אמרת שזה יציאה. לא, שם זה יציאה. כשאני באה לבד, אני נכנסת מהיציאה. למה? כי פה, תכף אני אסביר, אנחנו נעשה קטע קטנטן, כי אחריו אתה יורד ואתה נתקע במעברים עם מים. אז משם, כאילו, שאני נכנסת, אז אני הולכת כמה שהולכת ויוצאת. אבל אנחנו נעשה את זה עכשיו כאן, משהו סמלי. לא, אותה לא עשיתי. זה באת. מי זה אתה עשיתה? אם ראית במייל, היה כתוב. יש עוד? זהו, גמרת לי את כל ההדרכה. מה? רמת בית שמש, כן. חורבת בורגין. כן, זה ה... תקן, זה הרבה צורית שם. לא בצורית שם. מה שאתה רואה למטה זה צורית. אני רואה את הממורה. ניצה? כן. We all yours. אוקיי. בוא נעלות פה על הפודיום, אכלנו לך הפודיום. אז ברוכים הבאים. עם הפרחים האדומים הקטנים, לוענית גדולה. לוענית. לוענית גדולה. אוקיי, אנשים, יש לנו עוד מערות לא פחות שוות. יאללה. לא לרדת? אם את רוצה בזריזות. מי שזה ככה בוער בעצמותיו, שלא יגיד מה הייתי ולא נכנסתי. כן, שלא כל השבת תצטערו על זה. יש מערות לחיים. אבל בזהירות, לא להחליק. יש מערות לסוף החיים. להביא פנס או שאין צורך? מה יש פה סרקופגים? יש את הכל עכשיו, לא פה יש את הכל. גם אתה לא יודע.